שלום לכולם, וברוכים הבאים למיני שיעור הראשון של כנס להשאיר את המשחק מאחור. אני אופיר בייגל, ומה שאני רוצה לעשות בווידאו הקצר הזה, זה בעצם אין פריוויו לאחת ההרצאות שהולכת להיות בכנס. הרבה אנשים שלחו לי מיילים ושאלו אותי על מה הולכים לדבר בכנס, אז מה שהחלטתי בסוף לעשות זה בעצם סוג של וידאוים קצרים שהם פריוויים לכל מיני דברים שאנחנו נדבר עליהם בכנס. כמובן שזה לא הולך להיות כל הדברים שאנחנו נדבר עליהם, אבל ייתן איזשהו מושג כללי לאנשים מה הולך להיות. אז מדובר בשיעורים של 5-6-7 דקות שנוגעים במעין טעימות קטנות על הדברים העיקריים. והשיעור השני שאני רוצה לדבר עליו היום הוא נקרא האם אתה יודע להתחיל עם כל בחורה. ולמה אני קורא לו ככה? כי בעצם הרבה מאוד פעמים בן אדם שמתחיל ללמוד את התחום הזה של פיקאפ או של אמנות פיתוי או אמנות החיזור, כמו שאני אוהב לקרוא לזה, בעצם מגיע למצב שהוא מגיע לאיזושהי תחושת אופוריה שהוא אומר לעצמו בוא'נה אני יכול להתחיל עם כל בחורה. אני מדבר על זה גם בסרטון הקודם, שבאזור שלב 4 כזה, 4-5, שבן אדם בעצם חטף את הבוסט הראשני של ההצלחות, ובעצם מגיע למצב שהוא מאוד מצליח יחסית למה שהיה מקודם, והדבר הזה רק מאיץ את עצמו ונותן לו עוד ועוד יותר כוח לעשות דברים, ואני מניח שמי שחווה את ההרגשה הזאת יודע מה זה, כי הוא מכיר את ההרגשה הזאת שאומר, זה כבר לא משנה איזה בחורה תבוא מולי, אם אני אגיד את הדברים הנכונים ויעשה את הדברים הנכונים, אני אוכל לגרום לה להימשך אליי ובעצם לתת לי את המספר שלה. עכשיו, ההרגשה הזאת היא בעיניי הרגשה שחשוב להרגיש אותה מצד אחד, כלומר זה משהו שמאוד בונה את תחושת המסוגלות ומאוד חשוב להתפתחות של הבן אדם. מצד שני היא טיפה בעייתית ובעיניי גם הרבה אנשים נוטים להיתקע בה, או לפחות מחפשים את ההרגשה הזאת ואחר כך בהמשך היא נעלמת וזה מכניס אותם קצת לסרטים עצמם, ואני מקווה שאחרי השיעור הקצרצר הזה תבין טיפה יותר למה אני מתכוון. אז מה הכוונה? הכוונה היא שבעצם בעיניי הרבה אנשים מתחילים לבלבל בין הדרך לבין המטרה. ומה זאת אומרת? כשאתם מתחילים ללמוד את התחום הזה, כנראה אני מניח שלכל אחד מכם הייתה איזושהי מטרה שרציתם להשיג. אני לדוגמה, הרגשתי איזשהו חסך בכלל בתחום עם בחורות, ורציתי להשיג בהתחלה, נטו נכנסתי בזה בשביל להשיג יותר סטוצים. זאת הייתה המטרה שלי בצורה מאוד מובהקת. לא חיפשתי קשר באותו זמן או כל דבר כזה, נטו חיפשתי לשכב עם בחורות. ולזה גם כיוונתי את הדברים, לא שידרתי שאני מחפש קשר או כל דבר כזה. אבל הייתה לי מטרה מאוד מוגדרת. כמובן שעם הזמן המטרה הזאת התחלפה, והיום כבר פחות מעניין אותי סתם ללכת ולשכב עם מישהי, היא לא באמת עושה לי שום דבר. ואני מניח שגם לכם יש אותה מטרה. חלקכם מחפשים קשרים רציניים, חלקכם מחפשים סתם להעביר את הזמן וליהנות. אבל הנקודה היא שיש איזושהי מטרה מוגדרת שהיא מתווה את הדרך. עכשיו לצורך העניין, אם אתם רק מתחילים את התחום ואתם באמת רוצים קצת לחוות ולראות עולם, אז כנראה להתחיל עם כל בחורה זה כנראה דרך טובה, כי אתם כנראה לומדים הרבה דברים על הדרך ואתם מקבלים קצת פידבקים ואתם מבינים מה עובד, מה לא עובד. אבל מה שקורה זה שבשלב אתם נתקעים על הדרך הזאת שהמטרה שלכם כבר השתנתה. כלומר, כבר לא באמת מעניין אתכם ללמוד, כי למדתם מספיק, אתם פשוט לא הבהרתם את זה לעצמכם שלא באמת מעניין אתכם ללמוד. אבל אתם עדיין מרגישים שאתם צריכים בעצם להתחיל עם כל בחורה. ומה שקורה, ובעיניי, וזה מאוד בעייתי, זה שבעצם ההתמקדות בדרך הזאת וההפיכה שלה למטרה בעצם יוצרת איזושהי התמקדות באגו ולא ביטחון עצמי. אני לא עכשיו להיכנס לעומק של מה זה בדיוק אגו ומה זה ביטחון עצמי, אני דיברתי על זה גם באחת ההרצאות האחרות שעברתי פעם וגם מדבר על זה טיפה יותר בכנס, אבל בגדול, במשורה אחת, אגו זה משהו מאוד שטחי שנבנה ונהרס על בסיס פידבק מהסביבה החיצונית. כלומר, אם בחורה נתן לי את המספר שלה, האגו שלי נבנה. ביטחון עצמי זה משהו שהוא מאוד יציב, לוקח הרבה מאוד זמן לבנות אותו בניגוד לאגו, וקשה מאוד להרוס אותו מהסביבה. כלומר, אם בחורה לא תיתן את המספר שלה, הביטחון העצמי שלי לא ייפגע, לעומת האגו שלי, שכן ייפגע. ואותה גישה שבעצם אני רוצה לראות שאני יכול להתחיל עם כל בחורה, מן הסתם היא מתמקדת כמעט כולה בבניית האגו. ובעצם לא נותנת לבן אדם לבנות את הביטחון העצמי שלו, כי הוא כל הזמן צריך להוכיח לעצמו שהוא יכול להתחיל עם כל בחורה. והוא בעצם מזין ככה את האגו שלו, וזה משהו שהוא בעיניי באיזשהו תהליך ארוך טווח מאוד לא נכון לעשות. עם כל מה שאמרתי כאן, ההרגשה הזאת של אתה יכול להתחיל עם כל בחורה, ובאמת ההתנסות הזאת בהתחלה הראשונית היא טובה והיא חשובה, וצריך להגיע למצב הזה כנראה בשביל לאפשר לעצמך להמשיך הלאה. אבל היא צריכה להיות לזמן מוגבל וצריך לזהות מתי, אוקיי, כבר לא מעניין אותי להתחיל עם כל בחורה. ולמה צריך לזהות? כי אם אתה לא מזהה את זה, אז אתה מכניס את עצמך לכל מיני קונפליקטים פנימיים או סרטים מאוד קשים, שגם אני עברתי את התהליך הזה, ואני רגע אעבור איתכם על כמה דברים שעברו עליי, ואולי תוכלו גם אתם להתחבר לזה. אז דבר ראשון שבעצם אתה מגיע אליו, זה בעצם, אתה מקבל איזושהי תחושה שאתה חייב להתחיל עם כל בחורה שאתה רואה. אתה הולך ברחוב, אתה רואה איזה מישהו שעברה מולך, אתה אומר, איך לא התחלתי איתה, איזה אפס אני. או שאתה נכנס לבר, אתה ישר ממפה את כל הבר, איפה כל הבחורות נמצאות, ואיך אתה תתחיל עם זאתי ועם זאתי,
יוצר איזושהי תוכנית על כזאת, איך להתחיל עם כל בחורה שנמצאת לידך. ומה שזה יוצר זה בעצם אתה אף פעם לא רגוע ולא באמת נהנה מהרגע. אתה אף פעם לא יכול לצאת עם בר לחברים יותר, לצאת לבר עם חברים יותר, וכאילו פשוט להגיד וואלה, כיף לי כאן, כיף לדבר עם החבר'ה שלי, כי אתה כל שניים מסתכל מה קורה מסביב, ואני די בטוח שמי שמקשיב לסרט הזה, לפחות 70-80% מזה, מכם יכולים להתחבר להרגשה הזאת. שהם לא באמת נמצאים שם ברגע, אתם כל הזמן בודקים מה קורה מסביב. דבר שני זה גם שנמאס לכם כבר מלהתחיל עם בחורות, כי בגלל שזה כל כך מעיק, וכל כך נהפך למטלה, כי אתה חייב להתחיל עם כל בחורה שאתה רואה, אז זה כבר לא כזה כיף כמו שזה היה פעם. ופעם הייתם יוצאים, ובאמת הייתם מתחילים בחורות, והיה לכם כיף, כי הייתם מפתחים אינטראקציות, פוגשים אנשים חדשים, זה היה מעשיר את החיים שלכם. והיום זה כאילו כבר לא כזה מעשיר את החיים שלכם, כי כבר עשיתם את כל הדברים האלה, ורק המטלה הזאת, ההתמודדות עם הפחד נשאר, אז זה קצת מבאס. הדבר השלישי שבעיניי הוא מאוד בעייתי זה שאתה כאילו נמצא באיזשהו מאבק תמידי להוכיח את הגבריות שלך. בגלל שאתה רק בונה את האגו שלך ואתה רק מזין את האגו שלך כל הזמן והוא נבנה, כמו שאמרתי, מפידבקים חיצוניים, אז בעצם מה שקורה זה שאתה כל הזמן צריך להמשיך להזין אותו, כי ברגע שתפסיק להזין אותו ותפסיק להתחיל עם בחורות עכשיו לחודשיים, אז אתה תגיד לעצמך, אני כבר לא אותו גבר כמו שהייתי פעם, אני כבר לא טוב כמו שהייתי. ואני מניח שחלקכם, אם ניסיתם רגע להפסיק להתחיל עם בחורות בצורה סדרתית, אתם פתאום הרגשתם את זה. שכאילו אתם מרגישים שכאילו אתם מאבדים איזה משהו. כי אתם לא באמת בניתם את עצמכם. לא בניתם את הביטחון העצמי שלכם, את הערכה העצמית שלכם, בצורה מאוד סדורה. אתם פשוט בניתם, השגתם תוצאות ובניתם את האגו בצורה מאוד מאוד מהירה. ולכן ההתמקדות בשיטה הזאת היא רק מזינה את הדבר הזה, שאתם כל הזמן במאבק להוכיח משהו. אתם כל הזמן אומרים, כאילו התפיסה שנשארת בראש זה, שמעכשיו ועד סוף החיים שלכם, אתם תצטרכו להמשיך לצאת לדייטים ולהתחיל עם בחורות, להזכיר לעצמכם שאתם עדיין שווים, שיש לכם ערך. וזו תפיסה שהיא מאוד מוטעת בעיניי, והיא מאוד לא טובה להמשיך לחיות ככה. והדבר האחרון, ובעיניי הכי חשוב, שהוא בעייתי עם הגישה הזאת, זה שבעצם אתם מגיעים למצב של חוסר תפקוד במה שאני קורא לו סכומים גבוהים. ומה זה סכומים גבוהים? אם עד עכשיו הייתם יוצאים והייתם, אני לא כל כך אוהב את המילה הזו, אבל כאילו מתאמנים, ומתחילים עם כל מיני בחורות בשביל להבין, לנסות כל מיני דברים ולהיכנס לאינטראקציות חדשות, אז לא באמת הייתם עושים את זה כי הבחורה עניינה אתכם, הייתם עושים את זה כי לצורך האימון, בשבילכם, וזה לא כזה, אם הייתם נכשלים אז בסדר, למדתם מזה משהו. אבל פתאום מגיע מישהי שבאמת מעניינת אתכם, ואתם אומרים, וואו, הבחורה הזאת עושה לי משהו מעבר לסתם מושכת אותי כי נראית טוב, היא באמת מעניינת אותי ויש בה איזה משהו אחר. עכשיו זה נהיה מפחיד. עכשיו זה כאילו, אוקיי, אני אגש אליה, ואם אני עכשיו לא אצליח, אז לא רק נכשלתי ואני לא מקבל ואני כאילו לא למדתי איזה משהו, אלא באמת פספסתי הזדמנות עם מישהי שמעניינת אותי. ובגלל שאתם לא מוותרים על הגישה הזאת של להתמקד באני יכול להשיג כל בחורה, ולא מתחילים לפתח את הגישה האמיתית שלכם ולפתח את הערך העצמי שלכם, זה הרבה יותר קשה לתפקד כשאתם מגיעים למשהו באמת מעניין אתכם. כי אתם נשענים אך ורק על האגו שלכם, והאגו שלכם הוא מאוד שברירי בשלב הזה. אז זה בגדול הבעיה שאני רואה עם האמירה הזאת של אני יכול להתחיל עם כל בחורה, שהיא בעיניי פשוט לא דרך נכונה להמשיך לחיות את החיים. כי אתה לא רוצה באמת להתחיל עם כל בחורה, אתה רוצה להתחיל עם בחורה שמעניינת אותך, ולא סתם עם כל אחת שעוברת מולך כי אתה צריך לעשות את זה. אז אני לא עכשיו להיכנס למה בדיוק אפשר לעשות וכל הדברים, ובעצם טיפה יותר נתח את זה ולהיכנס לעומק ופתרונות, זה אנחנו נדבר על כל זה בכנס. אני כן רוצה להשאיר אתכם על טיפ אחד שלא תגידו שמה שנקרא, עשיתי לכם טיזר והשארתי לכם כאב ביצים ולא נתתי לכם שום דבר. אז קחו טיפ אחד מאוד קטן שזה, פעם הבאה שאתם נכנסים למקום ואתם רואים בחורה ואתם אומרים שאתם צריכים או רוצים להתחיל איתה, תחשבו דבר אחד מאוד קטן. זה שאתם רוצים להתחיל איתה, זה קשור אליכם או קשור אליה? ומה הכוונה? אם זה קשור אליכם, זה במקרה הזה משהו לא טוב. זה אומר שזה קשור לאגו שלכם. אם אתם רוצים להתחיל איתה בשביל שאתם תרגישו יותר טוב, אז זה כנראה לא הדרך ללכת בו. וזה לא מה שאתם צריכים לעשות. אם זה קשור אליה, כלומר אתם רוצים להתחיל איתה כי היא גרמה לכם להרגיש משהו, אז זה אומר שהבחורה הזאת כנראה באמת מעניינת אתכם. זה גם יהיה לכם הרבה יותר מפחיד, ואז הייתי מציע לכם כן לעשות את זה, כי זה בדיוק הדברים שצריכים לעניין אתכם. אז זהו עד לכאן בעצם במיני שיעור הזה. אם אתם רוצים לשמוע פרטים נוספים על הכנס שבו אנחנו נרחיב קצת יותר על התחום הזה, זה בעצם איזשהו פריוויו קצר להרצאה שלמה של שעה וחצי, אז אתם מוזמנים ללחוץ על הלינק למטה ולראות פרטים נוספים. מעבר לזה אתם תקבלו במיילים עוד פריוויום לשיעורים, תוכלו לראות עוד דברים, יכולים להשאיר תגובות בדף הזה, או לשלוח לי מיילים חוזרים למיילים שאני שולח לכם. אני אשמח לענות על כל שאלה שיש לכם, אני גם משתדל להגיב על הכל. וזהו, אז ביי בינתיים.